עם הבנות לחזור אחריי. אני עבד. אני עבד. שפחה. שפחה. כמו חמור אני מנקה פה את הבית הזה. כמו חמור אני מנקה פה את הבית הזה. חכה שאבא יבוא. חכה שאבא עם הידיים, מצוין. תפתח חנוק פה, הכל כאן חיידקים. תפתח חנוק פה, הכל כאן חיידקים. צא כבר מהחדר, צא. צא כבר מהחדר, צא. אתה לא הולך לשום מקום. אתה לא הולך לשום מקום. כאילו צריך לא להבין. כן. מסכנים זה מתסכל. מי לא הוריד את המים? מי לא הוריד את המים? המורה שלה, אבל איך יודעים מי זה? מאשימים את הילד הסנדוויץ', כן? מה? ואם זה לא הוא למה? ככה, זה החוקים. הורים יכולים לגדל 10 ילדים? 10 ילדים לא יכולים לגדל ילד. קורל, שאלה לי אלייך. מה, למה אני רק חודש אם את מעירה את הילד שלך בבוקר, מה את אומרת לו? הוא כבר 7:45 לפני שאני מעירה את האבא. ובפועל? בפועל 7 בבוקר. דנה, אם הילד שלך אומר לך, אמא אני רעב, מה את עונה לו? גם אם אין כלום להגיד המקרר מפוצץ באוכל או להציע קציצות מקולקלות משבת. מעולה, בנות, מעולה. בנות הכי חשוב. אם אתן לא רוצות להגיע לפה לקורס, אמא מונעת, כי הרבה בנות נופלות בזה. אם הילד שלכם רוצה לעזור, אתן מסרבות בתוקף. ואז אומרות את המשפט, רק הילדים של השכנים עוזרים! רק אני עבד שפחה! נמאס לי להיות עבד שלכם! הוא נדיר. מה, אבל איך זה הגיוני? גם ילדים של השכנים לא עוזרים. ברור. הבנתי. כאילו אסור לנו לקבל את זה. לידה קלה שמנה.